נתלה כמו אוף. הוא חמוד כמו כלב. הוא אוכל את האלב. הוא שותה מהמקלחת. הוא מצחצח את השיניים. הוא מחרבן בשירותים. הוא לא יודע טן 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 כי הוא יעקב. טן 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 המספרים זה טון. כי זה היה טונה. מה זה טונות האלה? כי הוא הטונה. טן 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 כי הוא עקב. כמה זה יצירתי? טן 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 כי הוא עקב. אני אזרוק אותו לעץ. יאללה.